שלום לכולם, ברוכים הבאים לסדרה החדשה שלנו, Survival, שטן ומלאך. כמו שאתם רואים יורד גשם על זה, יהיה לנו קצת לאגים, ויכול להיות שהם לא תשמעו אותנו טוב, אבל קודם כל, מי זה הקול הזה? עכשיו אתם תגלו על האיש החדש שמצטרף אלינו, אולי, והוא יצטרף אלינו לכמעט תמיד. קבלו את ליאם! המלך! לא, הוא לא מלך. אוקיי, תסביר להם. אוקיי, אז עכשיו, מה זה המשחק הזה? מה זה הדבר הזה? Survival שטן מלאך. אתה לא מתחיל. ואל תעז להתחיל. אוקיי, מה זה Survival שטן מלאך? יש שטן ויש מלאך ויש Survival. שתוק. אוקיי, אז בעצם יש את שובל שהוא לא הולך לשחק איתנו, הוא הולך להיות השטן והמלאך. הוא יבחר אם לעזור לנו או לעשות לנו רע. שתוק, ליאם. הוא יחליט אם הוא... די! הוא יחליט אם הוא רוצה להיות טוב אלינו או רע אלינו מתי שבא לו, אבל אסור לו להיות אחד מאלה יותר מדי. אז כן, בוא נתחיל. בינתיים אני הורג קצת חיות. אני מביא אדמה. ליאם, תחצוב קצת עצים, אני ארוג את החיות פה לקבל לנו כן, בשר. לא, ראיתי אדמה חדשה. זה לא הגיוני ממש, אבל נזרום איתך. חכו שנייה, יש לי בעיה במיקרופון. מה, למה? כי נעלמה לי אחרי דיימון ונראה לי שליאם לקח אותה, כי הוא היה לידי. טוב, אז ליאם, לקחתי לך את הדברים. נו, ברור. ליאם, היית תקוע לאוויר, הייתי חייב להרביץ לך כך. עשינו את הדברים. החזרתי לו. אופס. ירקתי אותך ליאם כי נפלה לי אחרי דיימון וחשבתי שלקחתם אותה. אוקיי, אז אני אהיה בלתי נראה. נכון, הוא יהיה בלתי נראה ויעשה לנו או צרות או דברים טובים, או ניסים. מאיפה לדעת? זה לא מכור המשחק הזה. היי, תבוא הנה, אנחנו רואים שיש לך עץ ביד, ליאם חצר. אבל אף פעם הוא לא יהרוג אותנו, הוא רק יעשה לנו בעיות אם הוא רוצה, או שיעשה לנו עוד ניסים. כמו צ'סטים, או להרוג איזשהו מפלצת שעומדת להרוג אותנו. אבל לפעמים הוא גם יזמן איזושהי מפלצת שלא יכולה להרוג אותנו וכאלה. אתה חייב להיות לידו, נגיד. בסדר, אני אבוא אליו עוד מעט, בינתיים אני רוצה להרוג איזושהי קאו. בוא הנה קאו! איהה! איהה! ליאם, תישאר במקום. ליאם, תישאר במקום רגע. איהה! בוא הנה. אוקיי, כן, ולפעמים הוא ישגר אותנו, כן? אבל לרעה. כן, כי אסור לה להתרחק ממנו. וליאם זומבי רודף אחריך. לא. וסקלטון. מסכן, ולפעמים אני אעזור להם. כמו עכשיו. סליחה ליאם, אני באמצע מלחמה. תעזור. קדימה, בוא נהרוס את הזומבי הזה. זה קלה קלות בשבילנו. שיט! ליאם, אתה רעב? בוא, קח קצת אוכל. אתם 3. קח קצת אוכל ובוא נרוץ. תאכל? כן. הייתי מוארג איזושהי מפלצת בשבילנו. עכשיו, תכינו בית מתחת לאדמה או משהו, תתחילו. אולי. טוב, ליאם. תישארו במקום שלכם, סגי, ליאם, תעלה למעלה, סגי למעלה, תפסיק להתפצל. שובל, הוא לא חייב לא ללכת ממני 2 סנטימטר. להיות צמוד על 2 סנטימטר. ליאם, אתה יכול ללכת ולהרוס עצים בלך. ליאם, תכין קרפטינג טייבל או שאני אכין? הכנת קרפטינג טייבל בכלל? טוב, לא משנה, תכין. ואז נוכל להכין פיקקס. למה אתה מחזיק צ'סט באוויר? ספיידר! ליאם, שים לב. הוא החזיק ספיידר. עכשיו הוא החזיק צ'סט. טוב, עדיף שאנחנו לא נראה אותו, כי אתה יודע,
אסור לנו ממש. יאללה, שים את הקרפטינג טייבל. תודה. למה אתה לא מדבר, ליאם? ליאם, למה אתה לא מדבר? מוזר אחד. צ'יסט! אפל, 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 אפל. אפל. ליאם, השארתי לך פה אפלס. ליאם. טוב, נו. למה אתה לא מדבר? תבדוק אם ליאם היי, בשיחה. עכשיו אתם שומעים? זומבי! שמתי לב שהוא הרביץ לי. שומעים אותי? כן. כן. אתה שומע אותנו? יופי. סגיב, יש לך בעיה במיקרופון. לך יש בעיה במיקרופון. לא, הנה. אולי גם לי היה בטעות בעיה במיקרופון, סליחה אם אתם לא שמעתם אותי, אבל נראה לי שאתם כן שמעתם, ורק לליאם היה את הבעיה הזאת. אז ליאם, רות זומבי! לפחות תעזור לי להרוג אותו מאחוריך! היי, מה זה? מה זה? שיט. יש לי סורד. אני רץ לקחת לך את הדברים. אל תיקח לו. לקחתי. תחזיר, מהר. איפה אתה? מה היה לך? היה לי פיקקס. היה לך את זה. היה לי אור, היה לי 3 אור. וואו, בלה. אל תסתכל לאנדרמן בעיניים, הוא יהרוג אותנו. והיה לי גם משרומס. אוקיי, אל תצא. אני יכול להרוג את האנדרמן? לא, הוא יהרוג אותנו. מה? לא, אתה הרבצת לו. היי, אני לא! מה הרבצת לאנדרמן? תיקח לי את הדברים. לקחתי. איזה אנדרמן מעצבן, לאן הוא מתחמק, בוא תביא לי את האנדרמן. הסורד שלי. רגע, אנדרמן, מצאתי אותך. רגע, אני הורג את האנדרמן. שיט, הוא הצליח לברוח. יערוב לו. שיט, האנדרמן הזה הצליח לברוח. קח את עכשיו הסורד. תביא לי את הסורד שלי. קח, זרקתי אותה, היא ליד ה... זה... כן. תביא לי את הדברים שלי, היה לי 22 עץ. קח. לא, חלק מהעץ הזה היה שלי, על בטוח. 22 היה היה לי עץ. 22. נכון, היה לי אחרי שאתה 22 לקחת ממני, היה לי 5 עץ לפחות. קח את כל שאר הדברים שלך. קח, זה גם שלך. נכון. זהו? זה כל הדברים שלך. תיקחו את הקרפטינג טייבל שלכם. נכון, אבל רגע, אנחנו... אני אקח. לא אני טוב. אקח, תגיב. אוקיי. אני יורד למטה לקחת קצת קאבלסטון. אני בא איתך. לא, אבל תרד בצורה משלך. צ'סט עם תפוחים! יש! אני היה משאיר כבר לך. צ'סט עם תפוחים. לא, היה כבר צ'סט עם תפוחים, אבל אתה לא שמת לב. תיקח אז את אני כל לוקח. כמה תפוחים יש לך? 21. מה? לי לא היה כזה. הרבה. אוקיי, צפוי. אני באה, סגיב. היי, יופי. פחם! כן, יופי. תחצוב את הפחם, בינתיים אני בונה פה סללום של מדרגות. אני הולך להכין טורצ'ים. מי חסם אותנו? אין לי מושג. רגע, יש לי מקלות, בוא. תביא לי את זה, יש לי מקלות. תביא את הוא עומד הפחם. לשים לנו משהו, תכונן. תברח. הבאתי לך, קח. לא הבאת לי כלום. פחם. לא זרקת אותו. הנה, תודה. קיבלתי, תכין לנו טורצ'ים. הנה, הכנתי. שמתי. עוד אחד. טוב, תתחיל לחצוב. יופי. ותשמור עליי מתי שאני חוצב טוב, שהוא לא ישים משהו. יש לך סוף? יש לך קרפטינג טייבל? או כן. שהשארת אותו בחוץ? לא, כאן. מה? צ'סט! ברד! סגי. יש לנו 6 ברד, קח 3. סגיב, שמתי פה ליד הצ'סט קצת זה. מה? לך, יש שם את הקרפטינג טייבל. תודה. חייב אבן מהר. הכנתי פיקקס אבן ושני חרבות אבן לשנינו. שני פיקקס? לא, פיקקס אחד אבל שני חרבות. אני אכין לי פיקקס. אוקיי.
זומבי! הוא הולך לשים לנו זומבי, ראיתי אותו. איי. איזה מזל שראיתי את זה בזמן, ככה תביא לי את החרב. זרקתי. תביא לי. זרקתי לך למעלה. ראיתי אותך שובל כאן למטה. הנה. תהרוג אותו עם החרב, תהרוג אותו עם החרב. תן לי, אני על זה. שרגנו אותו. וואו. יש, אני ברמה 2. אני ברמה 1. כי אתה לקחת לי את כל ה-XP. היי, מי הרג אותי? זומבי. סליחה. תן לי להרוג אותו, תן לי. תתרחק. אתה מרביץ לי. סורי, אבל אמרתי לך תתרחק. שובל. זה היה בטעות. מה ששלחתי. מה זה 6W משפיע? לא יודע, שלחתי את זה בטעות. וואי, יש פה פשוט מלא פחם. יש לי כבר 15. ספיידר! אנדרמן. הוא זיבן אנדרמן, איזה חתיכה. נו, מצאתי, קח לי את הדברים. רגע! אני נלחם פה נגד מלא וכמעט מתתי. די, שובל, אמרנו שאתה כמעט הורג אותנו, לא הורג אותנו לגמרי. אבל עכשיו אין לי דברים, שובל, תשגע אותו אליי, פליז. יש. איפה הדברים שלי? איפה אתה? הנה. כאן. קח את הדברים שלך. היה לי 15 פחם. 15 היה פחם. לי איזה... בסביבות ה-15 עץ גם. סגיף, תביא לי דברים ושובל, בבקשה, די. זה לא הגיוני, יש לי רק 5 עץ, וכולם שלי. טוב, תביא לי בבקשה את הפחם, את הבאתי לך. הסורט שלי, ואת הפיקקס. נכון, יש לי את הסורט, אבל אין לי את הפיקקס. הפיקקס כנראה של שובל, אתה לקחת לי? הלו? שובל? לא, הוא אמר לא. אז מי לקח? אין לי מושג, ותפסיק לחצות. צ'יסט! לא, אין בה כלום. לא, יש בה מלא פחם. נכון. עכשיו הוא מילא אותה בפחם, אם לא שמת לב. היי, סגי. איזה טריק מגניב עשיתי, נכון? תביא לי ווד, שובל, בבקשה. לא, יש לי ווד. הוא עומד לשים פה צ'סט. עזוב אותו, זה אמור להפתיע אותנו, הדברים האלה. אבל אני ראיתי את זה, הייתי שם. סגיב, יש לך פיקקס מעץ מיותר? מה? שם עוד צ'סט. סגיב, לחדת אותנו. מה? לזוז אני אשים כדי... סגיב, אל תיקח הכל. אוקיי. אבל הוא לא שם כאן כלום. אבל למעלה הוא כן, לא? שובל, איפה אתה עושה את שובל. אסור לו לדבר איתנו. סגיב, תביא לי בבקשה חומרים להכנת פיקקס. פיקקס? אבל יש לי פיקקס. תחצוב את החומרים, מה כל כך קשה? אבל אין לי פיקקס אפילו מעץ. אוקיי, קח. זה הישן שלי. יש לך מקלות? רגע, זה החרב הישנה שלך, ולא, יש לי רק 2 מקלות. נו. כך. מאחוריך. תראה, אבל אני צריך כזה כדי להכין. אוקיי, אני מכין לנו תנור. צ'סט! צ'סט. אין בה כלום. אין בה כלום, סג. נכון, זה באסה. טוב, אז זהו, אני צריך לעלות לבעלה. חותם לי, אנדרמן, אתה מת. פאק, יש פה אנדרמן. שיט, נראה לי תגן עליי. איפה אתה? אני למעלה, מכין לי בקרפטינג טייבל. אבל גם אני צריך להכין. צרוץ למטה. מצאתי את האנדרמן! מישהו פתח את הגג. שם לנו בריזה. שובל. כנראה. שובל, אתה יודע שאתה גם יכול להיות במצב ספקטייטור. שזה מצב שהוא יכול לעבור דרך קירות וכאלה, ואז אתה יכול הוא על מצב כזה רק שתדע. ראיתי אותו מקודם, עובר דרך קיר. לא נראה לי. ראיתי את הבועות כישוף. טוב. אני מחמם לנו. לא רגע, אין לי מה לחמם. אבל יש לי איזה 60 פחם. לי יש 38. שובל, תביא כבר הצ'סט.